שרפי התקווה, אנחנו. נקרא כל לניסה. שרפי התקווה. אבירים צלול קיין וריח אורנים נישא ברוח ארבעים מכל פעמונים ובתרדמת כלך באבן שרויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה, ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לכל שירייך אני כינור בית אחרון ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור עלו לכל אני כינור, כינור. הללו היללי, תרבד אגלי, אני בבדיה לפעי בועה. הנמרד, הנמרד, התמר מאפייה, שוקרן, שוקרן, שוקרן.